ליאור, בוא למעלה. בוא. בוא ליאור. בוא. בוא. בוא למעלה. נכון, בוא למעלה. בוא אליי, בוא לאבא. בוא. בוא. בוא אליי, בוא נסתכל בספר, בוא. כן, בוא. בוא, תביא את הספר. נכון, ספר, בוא. איפה הספר? הבאת לי ספר? רגע, אנחנו נקרא את הספר למטה, אוקיי? בוא אליי. בוא נקרא את הספר, בוא, רד למטה. בוא. תסתובב ותרד למטה. נו? תסתובב ותרד למטה. כן? נו, קדימה. אתה יודע לבד, בוא. בוא אליי, בוא. תסתובב. נו? נו, אתה יודע לבד, ליאור, קדימה. ליאור. בוא נקרא ספר. אתה רוצה לקרוא את הספר? ספר. בוא נקרא ספר. הנה חתול. כלב, נכון. בוא. בוא ליאור, בוא נקרא ספר, בוא. בוא אליי, נו. שאני אעזור לך? צריך עזרה? אוקיי, בוא אני אעזור לך. צ'יק צ'אק. בוא רגע, בוא. הנה, תעשה ככה. רגע. תרד למטה. כל הכבוד. ייי. אתה רוצה לקרוא? רוצה לקרוא ספר? כן? ספר? בוא נקרא ספר, בוא.